בבקשה, קבלו במחיאות כפיים סוערות את גלית. היי, אני גלית זמלר, ואני אשתף אתכם היום בדרך שלי מהיותי שכירה לעולם היזמות ולעולם החינוך ליזמות, שאני באמת מאוד מקדמת ומאמינה בקידום הדור הצעיר שלנו. הסיפור שלי מתחיל בתחילת שנות ה-90, אני הייתי בתחילת שנות ה-20 שלי, התקבלתי לעבודה באגף כוח אדם בחברה תעשייתית גדולה בארץ, והאירוע הראשון שראיתי שמאוד השפיע עליי היה פיטורים של עובדים ותיקים, מנוסים, בדרך כלל מבוגרים, לטובת עובדים חדשים, אז עולים ממדינות חבר העמים, רק כדי שהחברה תוכל להגדיל את שורת הרווח שלה. וכשראיתי את זה, קיבלתי החלטה שעוד לפני גיל 40 אני רוצה שיהיה לי עסק משלי, כדי שאף אחד לא יוכל להחליט בשבילי מתי אני יוצאת משוק העבודה. זאת תהיה החלטה שלי בלבד. ולצערי, מה שאני ראיתי אז הפך להיות תופעה שהיום אנחנו מכירים אותה. אנשים בני 40 מתקשים למצוא את מקומם בשוק העבודה. אם אתה מעל גיל 40, אתה כבר לא מעניין. אז הגעתי בעצם לעולם היזמות ביחד עם שותף שלי שהוא גם בעלי לחיים, והקמנו חברה. ובמסגרתה פיתחנו כל מיני מיזמים, בעיקר טכנולוגיים. זה התחיל עם תוכנה להכנת מערכת שעות לבתי ספר, מיזם שנכשל, אחר כך תוכנה להסבה משפת עדה ל-C++, וזה הצליח, תוכנה להפצת מידע בזמן אמת, בעיקר השוק הביטחוני זה גם הצליח, תוכנה לניהול אירועים בזמן אמת, נכשל, תוכנה עוד כמה וכאלה. היום אנחנו עובדים על תוסף לדפדפן שיגן עלינו מפני פעולות סכם, והיו מיזמים שהצליחו, מיזמים שנכשלו, ובכל העסק הזה באמת חשוב לי לדעת שאנחנו ניהלנו את הסיכונים, כי כשאתה נכנס לעולם היזמות יש סיכונים, לא כל המיזמים יצליחו ורובם אולי גם ייכשלו. אנחנו בעצם דאגנו תמיד שמישהו, שנינו עובדים על המיזמים, אבל אחד תמיד מביא פרנסה קבועה הביתה, ככה בעצם הצלחנו לגדל 4 ילדים ולשמור על תא משפחתי יציב. את הידע והניסיון הזה מעולם היזמות הבאתי לעולם החינוך ליזמות, ופיתחתי תוכנית יזמות לילדים, שבעצם מלמדת את הילדים את כל המיומנויות האלה של המאה ה-21, מכינה אותם פשוט לחיים. התחלתי ב-2009, לא כל כך רואים, ב-2009, אז עשיתי איזשהו, קשה לקרוא לזה לוגו, בפאורפוינט, משהו מאוד פשוט, רק אחר כך הוא הפך להיות למעוצב יותר, והתחלתי עם הבית ספר של הבן שלי. המנהלת רצה להכניס חוג יזמים צעירים לבית הספר, והביאה איזו חברה שהיו לה 3 תנאים. 1, מינימום 20 ילדים, 2, רק ילדים מצטיינים, ו3, עלות הקורס הייתה בערך כמו קורס אוניברסיטאי שלנו. הקורס לא נפתח, ואז פשוט אני מאוד מיד התחברתי לזה, כי אמרתי, זה מיומנויות לחיים. ניגשתי למנהלת, אמרתי לה, תשמעי, היא רק הכירה אותי בתור אימא של, לא יותר מזה. אמרתי לה, יש לי תואר ראשון, תואר שני, אני מנהלת בחירה, אני יזמת, בואי אני אפתח כזאת תוכנית, אני אעביר אותה פה בבית הספר בהתנדבות, אני ארוויח את זה שהבן שלי ישתתף. אמרה לי, בסדר, ישבתי בבית חודש ימים, פיתחתי תוכנית כזאת, שלחתי לה במייל, אמרת, זה נראה טוב, בואי תעבירי. היא ארגנה קבוצה של 12 ילדים. היה מדהים, אני נהניתי, זו הייתה פעם ראשונה שעמדתי מול ילדים בכיתה, הילדים נהנו, הילדים סיפרו להורים מה הם לומדים, וההורים ממש התרשמו. בסוף הקורס קיבלתי מכתב תודה כזה, באמת, והכי חשוב נראה לי המילה מועיל. והיה ברור שממשיכים גם שנה הבאה, כי כזה טוב, אלא שהמנהלת עזבה את בית הספר, והגיעה מנהלת חדשה, וקבעתי איתה פגישה. והיא אמרה לי, תשמעי, שמעתי על התוכנית הזאת דברים טובים, אני לא כל כך מתחברת, אבל הבית ספר עומד לרשותך, תעשי מה שאת רוצה. ואז הבנתי שאם אין באמת גיבוי של מנהל בית הספר, זה לא כזה עובד. נרשמו 6 ילדים מקסימים, הם באמת למדו הרבה, ההורים כתבו לי אחר כך מכתבים מכל הלב, כמה תרמתי להם ואיזה ידע נרחב הם קיבלו שלא מקבלים בבית הספר היום, אבל רק 6 ילדים, וזאת לא המטרה. אני רוצה, נדבקתי בחיידק הזה ואני רוצה להביא את הכלים ואת הידע הזה לכמה שיותר ילדים. אז מה עושים? החלטתי להקים אתר אינטרנט, לספר את כל מה שעשיתי עם הילדים עד היום. אני מדברת איתכם על 2009-2010, אם אז הייתם עושים חיפוש חינוך ליזמות בגוגל, כמעט לא היה כלום. מהר מאוד הגעתי לדף הראשון בגוגל, ובעצם מה שקרה מאז, מנהלים שמחפשים איך לתת כלים לחיים לתלמידים, איך ללמד אותם את המיומנויות האלה של המאה ה-21, מגיעים אליי ומלמדים את התוכנית. אז התוכנית בעצם הגיעה עד עכשיו לעשרות בתי ספר בארץ, מכל הארץ,
והיום אני בעצם מלמדת מורים איך ללמד יזמות בבתי ספר, ואני בליווי התוכנית הזאת שהכנתי, שבהתחלה השתמשתי בה בשבילי, היום הם משתמשים בה בבתי ספר. אז בעצם נשאלת השאלה, למה בכלל ללמד יזמות? ואולי צריכים לשאול עוד קודם, האם בתי הספר מכינים את הילדים לחיים? האם הם מלמדים אותם את המיומנויות המאה ה-21? ואני חושבת שדרך חינוך ליזמות, כי אני יזמת, אני חובה מה זה, אנחנו בעצם ביזמות, אתה חייב שיהיו לך את המיומנויות האלה של המאה ה-21. אם זה נחישות, יצירתיות, פתרון בעיות מורכבות, אפילו עמידה מול קהל, זה חלק ממשהו שיזם חייב שיהיה לו. ואני מדברת על מיומנויות שהן לא רק ליזמים, הן מיומנויות לחיים. אנחנו מסתכלים על 10 הכישורים הכי נדרשים בשוק העבודה, שצופים לשנת 2020, אז אנחנו רואים פה פתרון בעיות מורכבות, חשיבה ביקורתית, יצירתיות, ניהול אנשים. אלו מיומנויות שהיזם חייב שיהיו לו אותם. ולכן בעצם ככה הגעתי לחינוך ליזמות, ואני כל כך מאמינה ודוחפת אותו, כי אני רואה כמה זה חשוב, ואני מתעקשת על זה שזה יהיה בבתי ספר ולא בחוגים פרטיים, כי אני חושבת שאם כבר עשיתי משהו כזה טוב, אז שיגיע למקסימום ילדים, גם לאלו שנמצאים בפריפריה, או שההורים שלהם בכלל לא מודעים ולא ישלחו אותם לקורס כזה, או שהם לא יודעים איך לעשות את זה אפילו. ככה נגיע לכולם. על ידי שבעצם ניתן להם את הידע, את הכלים, את ניסיון פרקטי. הם ממש מקימים מיזמים שמבוססים על רעיונות שלהם, של הילדים עצמם, והם מרגישים מחוברים, כמו שיש לכם את הפשן למיזם שלכם, גם להם יש את הפשן למיזם שלהם, ואז הם לומדים את הכל מסביב למיזם הזה. וזה בליווי של תמיכה, העצמה, אמונה בעצמך, שכל אחד יראה את היתרון היחסי שלו, ושכולם יבינו שאין דרך אחת להצלחה, יש הרבה מאוד דרכים להצלחה, ובמיוחד גם שהמורים יבינו שכל אחד יכול להצליח. ומפה אני מגיעה, מהמקום הזה. אני רוצה לראות לכם רק 2 דוגמאות למיזמים, כי אין לי הרבה זמן. אחד זה מיזם שזכה לאחרונה בתחרות במחוז תל אביב על חדשנות. הילדים חשבו על הפחים המסריחים, אז הם חשבו שהם ימציאו איזשהו מכשיר ששואב את הריח הרע ומפיץ ריח טוב. מיזם של הילדים. עוד מיזם של ילד שראה את הסרט בחזרה לעתיד, תלמיד בכיתה ג', הוא ראה שם שהגיבור לוחץ על כפתור, הבגד מתרחב, הוא לוחץ בחזרה, הבגד חוזר לממדים שלו, ואז הוא אמר, נעשה כזאת חולצה, הנה הבאתי אותה אפילו, שתגדל יחד איתי, ואחר כך נוכל, היא תקטן בחזרה, נעביר אותה לאחים הצעירים. והם הקים צוות, הם ממש מקימים צוותים, כמו יזמים אמיתיים, ונפגשו גם עם הצוות, ויש כאן טיקטקים שאפשר להקטין את החולצה במידה, ויש רוחסן שאפשר להקטין בעוד מידה. וכשהם עשו סקר בקרב המורות, אז המורים אמרו להם שזה גם יכול להתאים לנשים בהיריון, החולצה תגדל עם הבטן, אחר כך תקטן בחזרה. אז זהו, יש הרבה יתרונות לחינוך ליזמות, אני אמנה רק 2. אחד זה השפעת הסביבה. אנחנו יודעים שמי אתה תהיה ומה יצא ממך מאוד מאוד תלוי בסביבה שבה גדלת ועד כמה היא טיפחה אותך ותרמה לך. אם נהפוך את בתי הספר למקום שבעצם נותן את הכלים, מראה, מכוון את הילדים איך להצליח בחיים, איך למצות כל אחד את הפוטנציאל שלו, אז אנחנו בעצם נשיג את היעד הזה של חינוך ליזמות. וחינוך ליזמות, כמו שאנחנו יודעים, לא רק בארץ, בכלל בעולם, יש פער מאוד גדול בין נשים ליזמות, לגברים יזמים, יש הרבה יותר גברים מנשים. אנחנו יכולים לצמצם את הפער הזה אם נתחיל עם חינוך ליזמות כבר בגיל צעיר. גיל צעיר, אני מדברת בדרך כלל על כיתות ג' ומעלה. יש גוף שנקרא Global Entrepreneurship Monitor. הוא מנטר את המאפיינים היזמיים של כל מדינה, המדינות המפותחות וגם את ישראל. עכשיו תסתכלו, יש שם, ישראל מבחינת נורמות תרבותיות, אנחנו חברה שיהיה בה תרבות יזמית מאוד מאוד גבוהה. אנחנו מקום ראשון מבין 62 המדינות. יש לנו תרבות יזמית מדהימה, אבל כשמדברים על חינוך ליזמות בבתי ספר, אנחנו נמצאים באמצע, אין לנו שום יתרון יחסי על פני אחרים. עכשיו זה כמו שחקן כדורגל, כשהוא מוכשר, אבל זה לא מספיק, אתה רוצה להיות שחקן טוב, אתה צריך להתאמן. אותו דבר כאן, אנחנו לא מספיק שיש לנו את זה בתרבות, אנחנו גם צריכים ללמד, לשפר, להשתכלל. וכדי לשמור על היתרון התחרותי של ישראל כמדינת סטארט-אפ, אנחנו בעצם צריכים להתחיל עם חינוך ליזמות כבר מגיל צעיר.